Okay. Hey. אוקיי, לייב של אאוטלאסט. איזה כיף, אני אקטין את המסך כדי שתוכלו לראות משהו. אוקיי, אתם רואים, וזה טוב, ויאללה, לייב, איזה כיף. אוקיי, אז זה מה שאנחנו עושים. אנחנו הולכים לעשות ניו גיים לכל המשחק על אינסיין מוד. ומי שלא יודע מה כל כך קשה באינסיין מוד, זה בערך כלומר על נורמל מוד, רק שאם אתה מת, אתה מתחיל מההתחלה. מההתחלה לגמרי כאילו. אז זה כן, בואו לא נמות. עכשיו אני ממש טוב במשחק הזה, אז יהיה די קשה לא למות. אתם יודעים? אל תעשה ביד שאתה ברווז סגול? הולי שיט. אז זה כן. בואו... אוקיי, השם של זה עדיין פנאפ 4 לייב. בואו נשנה את זה ל-Outlast Bullshit. ניגה, הלאה, הלאה, גט, דלה. אוקיי. הנה. Outlast Bullshit, ניגה, הלאה, הלאה, גט, דלה. אוקיי, אז אני ממש טוב במשחק הזה, זה אני יודע. אבל אני לא שיחקתי בזה כבר שנים. כן, אני לא מאמין שהמשחק הזה יצא ב-2011. אוקיי. אז נראה לי שאתם לא שומעים כל כך אותי, זה למרות קצת את המשחק. שלוש צופים, איזה כיף. אוקיי. אז כן, הפעם העלילה זה אותה עלילה שהייתה לפני כמה... לא יודע, שנים. אנחנו הולכים למאוט מסיב כדי... כי אני סקרן מדי כדי לא ללכת למאונט מסיב, זאת הסיבה. You lazy son of a bitch. מאונט מסיב אסיילום, אוי לא. למה אתה הולך לשם חתיכת מטומטם? למה שלא שתשלח איזה רובוט? 2013 for fuck sake. המציאו כבר רובוטים בתקופה הזאת. רובוט יכול לעשות מאוד כל כפו. לא ראיתם הפינגווינים מדגסקר אף פעם. מה, אתה ביונסה? כן, ברור. קח את המפתחות שלא יפרצו לך, כי זה הדבר הכי חשוב עכשיו. בואנה, יחסית לעכשיו הגרפיקות האלה נראות כאילו די ממוצע. ופעם אני התלהבתי מהגרפיקות האלה. זה היה בין המשחקים עם הגרפיקה הכי טובה. עכשיו אני מאוכזב. אוקיי. או המצלמה. פאק, נו! אינסיין מוד זה אומר שיש לך רק שתי סוללות בלואוד. כאילו כולל האפס, אבל עדיין. אוקיי. אני יודע שאני טיפה בדיליי. טיפה, אני די הרבה בדיליי. אז סליחה. אוקיי. אז אני רציתי לעשות את הלייב הזה כבר הרבה זמן, אבל לא היה לי אף פעם זמן. ורגע, אם אני זוכר נכון. אוקיי. הגרפיקות על very high. יש לי מצלמה. אוקיי. אוקיי, יש את זה שלא שמו לב לזה מקודם. עכשיו שמו לב לזה. אוקיי, מה? רגע, מה? הלייב נגמר? אוקיי, שלוש צופים? כן, אוקיי. אני מאמין שהלייב הזה יסבור צופים, אפילו שזה לא יקרה. כי בואו נודה בזה, אינסיין מוד, אאוטלאסט זה ייקח לי די הרבה זמן. אוקיי. אוקיי, זו דרך הרבה יותר מהירה, כי אני פרקוריסט על. מה שאני לא יודע זה איך אני אעשה את הקטע עם דוקטור טראגר. כי כאילו, זה אחד הקטעים הכי קשים במשחק. אוקיי. כן, כן, עכשיו האור ייגמר פה. טיטו מתקשר אליי. אוקיי. Turn to game. אוקיי, מה? אוקיי, רגע, פנס. מה, איך הגעתי לכאן? איפה הדלת? הנה, אוקיי. אוי, כמה זמן לא שיחקתי בזה. הנה, עכשיו זה ייפתח. איזה קטע, כנראה דרכתי על השלט או משהו. למה שדווקא הטלוויזיה תיפתח? אין בזה שום היגיון. אוקיי, עכשיו אני אעבור כאן ושום דבר לא יקרה.
כי אני הגבר. אוקיי. סוללה. אוקיי. בואו פשוט נתרכז לא בדוקיומנטס, אפילו שזה די טוב לאסוף דוקיומנטס, ולא בשום דבר. בואו... אוקיי, עכשיו זה ייסגר. אוי, לא! זה כל כך מפחיד ומוזר. כן, כן. אני יודע. Too spooky for me. עכשיו אני אסתכל מהתעלה, ומישהו יהיה כאן. אוקיי. אתה יודעת, אני בטוח שהעברתי את הסקייפ לנן לא להפריע. אוקיי, עכשיו אני יודע. בא! אוי, לא, זה כל כך מפחיד ומוזר. אוקיי. אוקיי, כן, כן, כן. אוקיי. היי, פטי פט פט. Long time no see. אוקיי. אוקיי, בואו נעשה שנייה הפסקה, כי אני רוצה לראות מה פגוט הזה שלח לי. אני הגבר פה! אוקיי. כמה צופים? 2. וואו, זה מעליב. אוקיי. טוב, נו, כמו שאמרתי, אני בטוח שזה יתפוס צפיות. אוקיי. ליל פיג! אוי! לא! הוא תפס אותי! לא! אהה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 ה
אוי, לא. אני נקלעתי בבית הזה. נקלעתי בתוכו. היי, אני גיא סרנוב. אני באתי לחקור את התעלומות של מאונט מסיב. במקרה שלא הבנת אותי? אה. יא בן זונה, מה אתה מחטאת לי בעצמה? אתה צריך הרשות? You have a calling. וואי, כמה פעמים שיחקתי בזה? למה אני זוכר את זה? אוקיי. היי, דה רד פוקס. סליחה שאני עונה על זה רק עכשיו. פשוט לא רואה את כל התגובות. אז רגע, אני אעביר את המשחק ל... אוקיי. אוקיי. עכשיו אני יכול קצת לראות את התגובות. אני לא יכול לראות חלק מהמשחק, אבל זה בסדר. אוקיי. ארבע. ארבע, גיא. אכן, אכן. אוקיי, לקח את הדוקיומנט הזה. אוקיי, עכשיו אם אני זוכר נכון, אני צריך להיכנס מכאן. אוקיי, אז מהצד השני. אני חושב שאתה צריך להיכנס לקטע של המחשבים. אוקיי. גיא, אתה יודע שיוצא מחזמר של בובסוג, אתה הולך לראות אותו? את האמת, אני לא יודעת בכלל שיוצא מחזמר של בובסוג. ברור שאני אראה אותו, אני המעריץ הכי גדול של בובסוג. אני יותר גדול מפאצ'י הפיראט. אוקיי, פה אמור להיות דוקומנט. אוי, לא, זה כל כך מפחיד ומוזר. הולכים להתעצבן! או, אתה צודק, אתה צוחק. אתה צודק, צוחק, צוחק. גיא, בוא נשחק מיקמק, אוקיי? שלום. אתה עומד לעשות עליי ג'אמפסקייר אחר כך, היה בן זונה. אוקיי, היי! מה כבר קרה פה? ילדים, מה עשיתם? זה הייתה אתה, נכון? אוקיי, אני צריך לצלם אותו. אוקיי? כן, אוקיי, אני זוכר שאם אתה מצלם אותה משהו קורה. אוקיי, עכשיו אתה בא לכאן. שלום! זה החדר ישיבות? אוקיי, גיא, אתה מגניב. לא, לא, אתה מגניב. אוקיי. אז עכשיו יש לי את הכרטיס לפסאג' רום או מה שזה לא יהיה. אוקיי. עכשיו אם אני זוכר נכון, הבחור בכיסא גלגלים יקפוץ עליי. זה נכון? אתה הולך לקפוץ עליי, בן זונה? אם להיות כנה, מההתחלה לא אהבתי אותך. בואה! אוי, לא. אוי, לא. תרד ממני. תרד ממני, for fuck's sake. אני זוכר איך הקטע הזה הביא אותי בהתחלה. לא, אני לא מלאות חברה שלי בפייסקים. רק תדעו שיש לי חברה. או, גור! היי, גור! אוקיי. אל תדאג אחי, זה בסדר. לא כועס עליך. תעשית את מה שחשבת שנכון. חשבת שאני הוול ריידר או משהו כזה, או קריס. אל תדאג, זה בסדר. אני מבין. איזה כיתה אני? אני בכיתה ט'. הולי שיט, עכשיו אני קולט שהערוץ הזה כבר קיים 5 שנים. טוב, לא 5. רגע. התחלתי את הערוץ בכיתה ו'. וכאילו, אם התחלתי אותו בכיתה ו', זה אומר ש... ו', ז', ח', ט'. 4 שנים! אוי, לא, זה כל כך מפחיד ומוזר. אוי, לא. טוב, ספוקי פור מי. אוקיי, פה תהיה סוללה. גיא, בוא כבר למיקמק. לא! זה יהיה לייב רק של אוטלסט, אני לא במיקמק. אני אשחק איתך מיקמק אחר כך, אוקיי? No batteries? רגע, מה עשיתי? אוקיי. או, סליחה אחי. No batteries?
יו, for fuck's sake. יודעים מה, אני מצטער, אני באמת מצטער, אני... יודעים מה, אני פשוט יעלה את זה ככה קצת, אוקיי. אוקיי, יופי. עכשיו אני עדיין יכול לראות את התגובות, אוקיי. אוקיי, היי פייב! תקשיב, ראיתי אותך בחטיבה עם שני ילדים בסוף שעה שביעית, מה ראית? גא, אתה מלך! אתה מעדיף בולבול שחור או לבן? אוי, קפטן. או! אוי! זהו מקצוע מאוד ייחודי. מה שתרצה כי פיראט הוא חופשי. אין כמו שודד ים! אוקיי. שני צופים. אמרתי לכם שזה יתפור תביעות. אוקיי. אוקיי. האקינג סקילס. גא, אתה רוצה בובספוג? כן! אני רוצה גם את פטריק, מי שבתמונה שלך. אוי, לא, פאדר מרטין מכבה את זה. אוי, לא. מה קורה, אח שלי? הכל בסדר. אני מת על הערוץ שלך, דרך אגב. אוקיי. עכשיו פטי פט פט יבוא לכאן. אוקיי. אני כבר יודע מה לעשות! נרוג אותך להגיד בבקשה. אוקיי. אוקיי, עכשיו נפרוץ את הדלת. אוקיי, בום! בום! פריצה! אוקיי, אני גון. גא, אתה רוצה הלל פ... אתה לא... אתה לא קראתי לצד, אתה קמצי הקמצן? לא, אני לא. די! אוקיי. או שיט. אוקיי. אמר... או, אני זוכר את זה. תהיה פרו גאי. בלי הבטחות, בלי הבטחות, אחי. גא, המלך. יכול להגיד איך עשית את זה? איך עשיתי את מה? אני אחרי שאתה מדבר על הערוץ. פשוט שיחקתי... וציימתי. ו... עידן שובל! הנה, אמרתי את השם שלך. מקווה שאתם רוצים, אוקיי. אוקיי. עכשיו אני צריך ללכת לבייסמנט. אוקיי, עכשיו הוא נכנס לשם. הוא הולך לעשות בעד, אחי? אוקיי. גיא, תאמר את השם שלי. גיימינג מיניון! אוקיי, מי שרוצה שאומר את השם שלו, אני אומר. כי אני הגבר! אוקיי, אוקיי, זה פתוח? בוא ניכנס שם. אני אומר לך גבי דובה? אוקיי. אוקיי, עכשיו יהיה... הלו! Who's there? אוקיי, אני זוכר את זה. אוקיי. עכשיו... פה? אוקיי. אוקיי, עכשיו מישהו יפרוץ. זוכר את זה. או שיט. אוקיי. אוקיי, אוקיי. אני יכול לעשות את זה. אוקיי, אני אתחבא כאן. באיזה משחק אתה משחק? תאמר בננה. בננה! אוקיי, באיזה משחק אתה משחק? זה בין המשחקים הכי טובים, אם תשאל אותי, זה משחק אימה ממש טוב. או שיט, אוקיי. אוקיי, אוקיי, הוא פורץ. אוקיי, אוקיי. שקט בנועם. אוקיי. עכשיו, הטכניקה שלי, זה ברגע שהוא פותח את הלוקר, לרוץ. אוקיי. רואים? זה עובד. אוקיי. אוקיי. עוד מעט נגמרת לי הסוללה. אז כן. אוקיי. עכשיו להפעיל את זה. אוקיי. עכשיו, איפה להתחבות? כאן. אוקיי. עכשיו מחכה לך קושי יבוא. אוקיי. לאח שלי שמולדת היום. זה האח הכי טוב בעולם, וכן. יש תחושה שהוא יפרוץ את הדלת כל רגע. אוקיי. והוא לא בחור נחמד. או שיט. אוקיי, אוקיי. מסתתר. אוקיי. בום. אוקיי, אוקיי, אוקיי. שיט, אין לי סוללה, אוקיי. אני לא יכול לשים לב לתגובות, כי אני די משחק. אוקיי, תגיד, אתה מפגר, אתה לא שם לב שיש מישהו רץ מאחוריך? אוקיי. 2%. אוקיי, אוקיי, אוקיי. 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 או יא! אוקיי, עכשיו הוא יעלה עליי. אוקיי. או שלא. אני הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. אוקיי. אוקיי, גיא, תגיד, אז... תגיד... אוקיי!
זין בשידור! אוקיי. אוקיי, אז הם בקיצור, חזרה לנושא. לא, מישהו... לא, פאדר מרטין, אל תעשה את זה. איה. זה היה הרחבה, אז... I'm sorry, my son. זה הרחבה, אני צריך... I didn't want to have to do this to you. אוקיי. But you can't leave. Not yet. תקשיב, יש לי שתי אפשרויות. הוא קרח. יש לו שתי סנטרים. אוקיי. אז כמה צופים כבר יש? שמונה. אוקיי. תגיד, תום ג'י-אם בשידור. אני כבר אמרתי את זה כי הכרתי את התגובה. תום ג'י-אם, תקנה סוני 4. לא! זה ואקסבוקס 1 זה הקונסולות הכי גרועות שראיתי in a long time now. אוקיי. זה המשחק המלא, מה שאני עושה עכשיו זה המשחק המלא. אוקיי, אני לא אראה את התגובות שלכם יותר, אני יותר אתרכז במשחק. אני מקווה שאתם תבינו את זה, כי אתם יודעים. הוא לא נמות. העלילה שהייתה לפני... אוקיי. בדקתי רק אם הכל בסדר, זה טוען עכשיו את המשחק, ואני הגבר. אוקיי. נראה לי שאני אפסיק בשלוש שעות של הלייב, כי אני הגבר. אבל עדיין. אוקיי, הנה. הוא שם אותי כאן, איפשהו. אני בטח נמצא בבית הזה כבר יומיים. מיהו. גו גו גו. אוקיי. תגיד אפל גיימינג. שומע לך הרמזור שנמצא במחזור. מה? אוקיי, אוקיי, רגע, רגע. אני השנייה אסביר לכם למה אני לא רוצה לקנות סוני 4. או מה שזה לא יהיה. אוקיי. אוקיי, עכשיו מישהו יבוא לכאן? אוקיי, היי. סוני 4, סוני 3, אקסבוקס 1. אוקיי. קודם כל הטיעון המרכזי של אלה שיש להם סוני נגד אלה שיש להם אקסבוקס, ולי יש אקסבוקס. הולי שיט. היי, שרתי ממך. בוא, אני רוצה אותך. אתה דופק את הדלת? בסדר, אני מבין. מה אתה עושה? You can't feel my face when you with me? אוקיי. יש את שתי אלה? אוקיי, אוקיי. בוא נראה. אתה אמור לדפוק את הראש שלך בקיר? לא, זה אתה. באותה נקודה, כל הזמן, כל היום, אתה אמור כבר למות. אוקיי. עכשיו אני אמור לפתוח את זה, ויהיה פה מישהו. הולי שיט! אוקיי. אז אמור להיות פה משהו. לא כאן. לא כאן. פה אמור להיות מישהו שיתקפוץ על הדלת. או שלא. הולי שיט. הנה, הנה אתה. זה לא עזור לך, הדלת נעולה. אוקיי. הנה, אוקיי. עכשיו נראה לי שיהיה פה מישהו שידפוק גופה של מישהו. כן, הנה. איך אומר הזה שווה זהב. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני רק ציימתי את זה, אני אעלה את זה ל-XNXX אחר כך. אוקיי. אוקיי. Move towards it. אוקיי. אני מרגיש סוואגר. אוי כן. אתה תלך לשם, ותמשיך לדפוק את הראש שלך בקיר. זה מה שגברים עושים. אוקיי, שתי אלה הלכו. מה? מה? אתה לא גמרת? אני באמת מצטער שלא חיכיתי שתסיים. אוקיי, יש שמונה צופים. בהתחלה התחלנו עם שתיים, זה לא רע בכלל. אוקיי. אוי כן. אוקיי. פה אמור להיות הסוללה, אבל כמובן שאין. אז כן, ככה זה. ככה זה באוטלסט, שאתה על אינסיין מוד, אתה צריך לשמור סוללות. היי. אני זוכר אותך. אין אפילו עליך סולות. אתה גארדמן. איך הווקי טוקי או משהו? איך זה אפילו נוצר כאן? חשבתי שהוול ריידר יכול לעבור דרך קירות, לא לנפס הקירות. אוקיי. הנה, עכשיו יהיה פה מישהו.
אוקיי. שתוק. אוקיי, ריבאונד, איזה כיף. אוקיי, פה אמור להיות מישהו... אוקיי, הנה. אוקיי, הנה, הוא כסח אותו. למה? הוא היה השומר היחיד כאן. או, פה יש סולה. פה יש סולה. אוקיי. אוקיי, ארד. עכשיו לקחת את זה. אוי. אוקיי. עכשיו מה שאנחנו עושים, זה הולכים לכאן. פותחים את הגאס צ'יימבר. הולי שיט. הולי שיט. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לרוץ, לרוץ, שכחתי ממנו. אוקיי, אוקיי. אוקיי, שיט, שיט, שיט. הו שיט, אוקיי. אוקיי, לסגור. עכשיו להתחבות כאן, אוקיי. אוקיי. אוקיי, אני לא צריך את המצלמה בכלל. אוקיי? בום! בום! אוקיי. מה קרה, מדאפאקר? לא מוצא אותי? זה עצוב. אני כאן, אני אהיה כאן. מסתתר כאן. אוקיי, לאן הוא הלך? אוקיי. ידעתי שהוא שם. זה לא נראה לך קצת מוזר? שהייתי בחדר ופתאום נעלמתי? קצת מוזר? דימה, לא אכפת לי. הוא כנראה חושב שאני כוסה או משהו. וול, it's your last. אוקיי. בואנה. אני פשוט גאון שלא הבאתי איתי טלפון. אוקיי. אתה תשאר שם ותהיה נחמד. אני יודע שאתה תעקוב אחרי בשלום מסוים. אז אני אזכור את זה. אפתח את זה. ואני אסתתר כאן. בחיים לא יראה אותי. אוקיי. אני שומע אותו. הרובריין הוא אח. תאמר קאקי בקול. קאקי! הולי שיט, וואט דה פאק. אוקיי, הוא פתח את הדלת. נכנס. אוקיי. הוא בא לכאן. הוא בא לכאן. תענה על השאלה הזאת או שאתה מות אח שלה. אתה פשוט תצא החוצה ואף אחד לא ייפגע. או שיט. או שיט. או שיט. לא, מה אתה עושה? או שיט. לא! מה אתה עושה? לא, למה? חשבתי שאמרת שנהיה בסדר אם אני אשאר בשקט. יא בן זונה. אוקיי. אתה תשאר שם, אתה תעשה אותך ואני אעשה אותי ולא נעשה זה. כנראה, אוקיי. או, מה זה? נכון, יש לי את האנטי וירוס שלי שרוצה שאני אעשה את זה. כנראה יש לו סיבה טובה, אני צריך לפתוח בו. גיא, תאמר גיא גוגו. אני כבר אמרתי את זה. אלה שתי אלה. אלה שתי אלה. אני חכם. אוקיי. בספייס בר, אוקיי. But now... Well, now we... Oh, fuck! אכלתי יותר מדי. אני כזה שמן. אבל אני אנורקסי, אז אני לא יודע מה אני. כן, למי שלא יודע, דרך אגב, אני אנורקסי. אני ממש גבוה, אני שוקל ממש קצת. אוי, הם לא שם! זה כל כך מסתורי ומוזר. אוקיי. אז הם... Oh shit, זה נעול. אוקיי, אז מה שיקרה זה שאחר כך קריס ווקר יבוא. ודי יזיין אותי? או לפחות ינסה. הנה, עכשיו הוא יזיין אותו. עכשיו כולם רצים! We have to contain it. אני זוכר שהוא אמר את זה. אבל לא יש את זה. אוי, זוכרים את הז... הולי שיט. היי! אוקיי, ביי. How about you let me in? עכשיו, מה שאני אעשה... אכנס לכאן. מה אני עושה? נכון, אני לא עושה כלום. Oh, now you know I ain't allowed to think. מה אני עושה? אוקיי. לקחתי מפתח למשהו ואני לא יודע מה הוא.
שיהיה. אני זוכר שהיה אמור להיות פה קטע עם קריס ווקר. לכאן, לשאו... עכשיו אני זוכר את זה. אוקיי. אוקיי. אז מה שאנחנו עושים פה, יש את התאומים הערומים. אני צריך לצאת נגד, מחוץ לחלון הזה. הנה, מגד, he vanished. vanished without trace. הם כל כך מטומטמים! אני לא חושב ככה, אבל תאמינו לי, אני לא חושב ככה. אוקיי, אני אחכה קצת, אז אני אכנס. אוקיי, הם הלכו. הם לא מסתכלים אחורה, וגם אני לא. אוקיי, ביי. ביי. אוקיי. תגיד סתמו. סתמו! ג'יזוס! מה אני מבקש? כיסא חשמלי? באמת משוגעים? למה? כאילו, יכול להיות שזה בכלל לא כיסא חשמלי, יכול להיות שזה סתם כיסא שקשרו אליו אנשים. אני לא זוכר את החלק הזה. טוב, כל יום לומדים משהו חדש. אז, what the fuck? למה אני כאן עוד פעם? או שזה חלק אחר בכלל? כאן זה הקטע עם קריס ווקר, עכשיו הכל הגיוני. אוקיי. עכשיו נבוא על כך, נבוא עם כל הבטן שלו! אוי כן. אוקיי, ניקח לו קצת זמן לפרוץ. שיט, התעלה הזאת ארוכה. אוקיי, עכשיו ברגע שאני אבוא מכאן... מה אני עושה? למה אני מחכה שהוא יפרוץ? או שיט. אוקיי, נסגור את זה. או שיט, היי קריס! אוי לא, התפוצצתי, גב שלי. טיטו, די. טוב, יודעים מה? פאק איט. היי טיטו. שלום. אני יכול לנתק? אתה יודע מה? נתק. סבבה, ביי. ביי. אוקיי, זה היה אוקוורד. אוקיי, אוי לא, אני על ערימת גופות. נכון, שאלתי מהקטע הזה. טוב, עכשיו טיטו גם לצאת מה... אוקיי. אלוהים ישמור, תפסיק לקלל. אני לא שולט בזה, אוקיי? ככה זה במשחקי אימה. For the fuck's sake. הנה, עכשיו הוא יקפוץ. אוקיי. עכשיו מה שאני עושה זה להתחבק כאן. כשהוא יעבור. אוקיי. I'm like a gangster. Sure are you fat motherfucker. Sure are. אוקיי. צריך לקרוא כשהוא יעבור כאן. הסוללה מתבזבזת מהר מדי! תגידו סקס וזהו! אוקיי. אוקיי, הנה העיניים שלו. אתה יכול להתקדם בבקשה? למה אני מדבר? למה העיניים שלך זוהרות בחושך? From time to time, very much like a power from above, all day, all night. Okay. הוא לא עלה עליי! תגיד, זאת המילה היחידה שאתה יודע? הוא עלה עליי. אי אפשר לעבור יום אחד בלי שתעלה עליי? שמן מזדיין? טוב, סליחה שאני מקלל באמת. אני לא צריך לעשות את זה. אוקיי, מה זה? גיא, תאמר כבר מה אני תפוח אדמה? עכבר! אוקיי, הרגתי את התגובות, אתם לא יכולים להאשים אותי שעשה את זה בסרטון. אתה סוללה? בבקשה? לא, כמובן שלא. פאט מלופאקר. אוקיי, עכשיו יהיה פה מישהו שיקפוץ עליי. זמן להתכונן נפשית. בא! אוקיי, ביי. אבל יש לו אצבעות ממש ארוכות. כן. הוא עול ואורין, אוקיי. עכשיו יהיה פה מישהו יעקוב אחריי. איפה הוא? יוצא מהחשיכה? הנה הוא, היי. Don't be scared.
אוקיי. Just a moment. I just need to... אוקיי, אם הייתי יכול לעזור לך? אוקיי. אוקיי. הם נראים לי דווקא אנשים די נורמליים, אבל אתה יודע, שאתה מבלה את שארית ימך בכלוב, עם שום דבר לעשות חוץ מלשכב על מיטה עם קי ולשתות מכיור, ואני די בטוח שגם אין להם אוכל, אז הם אוכלים את עצמם? אה, עכשיו זה יקפוץ עליי. בא! עכשיו. נו, בלוב, נו. מגיע לך. כל הכבוד. מי ילד טוב? מי ילד טוב? אוקיי. אוקיי, עכשיו. אוקיי. אני חושב שהקביצה הזאת הייתה לי ממש קשה. אוקיי. אוקיי. אה! אוקיי. זה הלך טוב. אוי אולר פוטן טו לטייסט פרום טיים טו טיים. Very much like a power from above. All day. All night. Never gonna know that you do. Makes you sick to the bone and back to the bone. But you never gonna rest or give up the fight. You're the one who show me how to see the light. Oh yeah. Alright. You're gonna jump scare me in the ass. אוי, כן. אוקיי, בוא אני פשוט עוזר את המקלט ואני אקלו. בואה. אוקיי, ביי. נראה לי. נחמד. תאמר כהגי גדול קלטי, נתן. תקשיב, אני לא יכול לקרוא את התגובות, באמת שלא. אני באמת מנסה, אבל אני פשוט לא יכול. כאילו, אני יותר מתרכז במשחק. אוקיי, היי. ככה זה שיש לי מכף מתחת למיטה. הוא כזה מוציא את הידיים והרגליים שלו. אוקיי. אמור להיות פה סוללה, שאני רק דמיינתי. כן, רק דמיינתי. קמצני מזדמנים. Love to take. טו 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 טו. אוקיי. Now that's better you. Racist motherfucker. למה נראה לי שיהיה פה ג'אמפר? אוקיי, לא נראה לי נכון. שיהיה. גם בלי ג'אמפסקר זה טוב. אוקיי. היי נא, וולריידר, כן, היי, פעם ראשונה שראינו אותו. אוקיי. זה חלק די קשה. אני זוכר אותו, והוא באמת די קשה. אבל, יש לי אחלה של אסטרטגיה. בואו, לא נמות. אוקיי, לא יודע חלק עם השמן בבריכה. וואי, דארס, לא מתנו עד עכשיו. אני מרגיש מיוחד. יש במציאות היש סתם פגות שגר במרתף של ההורים שלו. אני יודע כי פיינד ווי. אוקיי. אוקיי. עכשיו אני. אוקיי, היי. היי. אוקיי. איכשהו אני הגעתי לביוב של הבית הזה? איכשהו, אני לא יודע איך. לא יודע למה. לא יודע מתי זה קרה. קרה. היי, וולריידר. Good to see you. אתה רץ לך דרך הקירות? מה אמורה להיות גופה, לא? לא, לא, אני מדמיין. אוקיי, דוקיומנט. אוי, כן. אוקיי, אני אמור לעבור פה. אני זוכר את זה. או, לקח לי כל כך הרבה. The Kings Want Minecraft. שתוקתי איתו. ושתקו אתם. סיימתי עם אוטלסט לפני שנה. אתם מבינים את זה? לפני שנה. אוקיי, עכשיו קריס ילחץ פה. אוקיי, היי קריס. אוקיי, עכשיו זה רק תלוי באיזה כיוון הוא ילך. או שיט. לא, לא קריס. לא, לא! קריס, אתה יודע שאתה לא אוהב אותי? גם אני לא אוהב אותי. בן אדם פשוט נורא, אבל בבקשה. אוקיי. בואו נשתק את הקפה. אוקיי, זאת הייתה הפעם הראשונה שתכלס באמת מתי, כמעט מתי. אוקיי. אוקיי. לא טועה. היי קריסי. אתה תשאר שם, אוקיי? אני אוהב את זה. אוקיי, זה חלק די קשה, בכללי. אני ממש לא אוהב את החלק הזה. את החלק הזה. לא אמור להיות כאן. הולך תדעו, משחק כזה.
הוא אמור להיות כאן. כן, פשוט ידעתי את זה. זה מקרון. ככה זה מה לעשות. הנה. נסתכל אחורה. ואז... אוקיי. רגע, הוא נסתכל אחורה. הוא בטח נסתכל אחורה. נפוז. אוקיי, יש לו. עוד שיעבור כאן. אוקיי, נסתכל אחורה. שלא. אוי, יש לי רעיון. קאם את מי. קדימה, בוא. אוקיי. עכשיו אני רק צריך שהוא ילך לשם. פאק, טיטו, נו, הרסת לי. את זה? אה, יש לי אצ'ימנט. אוקיי. עכשיו רק צריך לעשות שהוא יהיה כאן, ואז הכל יהיה בסדר. ואז הוא ילך לבדוק בלוקרים שנמצאים שם. או שהוא יבוא לכאן ואז נדבקתי. אבל אני לא מאמין שהוא חכם מספיק לעשות זה. אוקיי. ככל שהם... שמייק נושם חזק יותר, זה אומר שקריס או כל אויב אחר יותר קרוב. אפילו שמייק הוא חתיכת פגוט שלא יכול להילחם. אפילו עם האנשים הכי פחות. אוקיי, הוא בא. אוקיי. אוקיי, קריס לקריס. שם. חייב לעשות רעש, אף אחד לא באמת עושה רעשים שהוא קופץ. פאק יו. אוקיי, עכשיו לרדת. אוקיי, לאט לאט. לאט ואמין. ברגע שאני מת אני מפסיק עם הלייב של האוטלס ועובר ללייב של קאסל קרשרס עם טיטו. אוו שיט, אני זוכר את החלק הזה. לא ניסה לי את זה. אוקיי. עכשיו כבר אמור לפרוק עליי זה. אוקיי, ועכשיו מישהו אמור להציץ עליי מכאן. זה איזה חמוד. הנה, תסתכלו, הוא פשוט מציץ, בוא נלך. כזה נחמד. אוקיי, כבר שש. נראה לי שהתחלתי את הלייב הזה לפני שעה. או חצי שעה. או לאה. אוקיי, find a way to... what? אוקיי, מישהו שם מתעלל באנשים, זה נראה שהוא מאוד נהנה מזה. אז אני לא אפריע לו. סתם ירוץ לי פה. אני בן אדם הכי נורמלי כאן. אה, איפה אדר מרטין? יא בן זונה, למה שרת אותי כאן? היי. נכון. כן. כן. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question. זאת השאלה. אוקיי. בואו נבדוק שנייה את ה... אני מריצה גדולה שלך, מה ששמעת. לילך וזהו. היי לילך וזהו. אבל אני מריץ גדול שלך. יש עליך מדליק. או, יש לי 10 צופים. מרגיש מאושר. זה עתיים. אוקיי, אז... בדקתי גם קצת תגובות בכללי. אני חייב סוללות. לא, לא, אל תשתקו, אל תשתקו. ישראל גמר, אל תשתקו. אוקיי, אני אעביר את זה לכאן. נראה לי שככה זה יהיה בסדר. בואו נבדוק עם הד... אוקיי. אני מעביר שנייה את המשחק לככה, לפול סקרין.
תאמר לי אם אתם עדיין... תאמרו לי אם אתם עדיין רואים אותו. אוקיי. לפני כמה... לא... אוקיי. אני מעביר שנייה את המשחק לככה, לפול סקרין. תאמר לי אם אתם עדיין... תאמרו לי אם אתם עדיין רואים אותו. אוקיי, אז כבר נראה, אני רואה את המשחק בפול סקרין. אז כן, עכשיו מישהו יכול. אוקיי, ביי. אוקיי, ביי. אוקיי. יש פה בולה כדי לבלבל אותו. לא, לא, אל תבלבלו אותי. בבקשה. כולה ילד. או, מקלחת, יש. או, אני זוכר את המקלחת הזאת. אבל אפילו שאני לא צריך להתקלח בה, כי זה בטח משהו מרובב עם דם. אוקיי, בסדר, גם אם לא רואים, זה כבר עושה לי יותר לאק, אז אי אפשר להסתכל עושה יותר טוב. מה זה פה? כבר משהו שסתום את הדלת. אני יכול לפתוח אותו. זה לא טוב. אוי, לא זה מפחיד, זה מוזר. שאלתי גלובי. רק ילד. פקול. עוד מעט הסוללה שלי נגמרת. מה אני אעשה? עוד טיפה. אני יכול להפעיל את המצב רק לשנייה. אוקיי, אני אלך לשם. יש כאן משהו? למה אתה נושם כל כך חזק? אוקיי, זה טוב. נתתי אחלה שיטה. אוקיי, here I am, this is me, someone going to pull his arm from here, no wait, from here I am, so wild and free, right here in the place where I belong, it's a new world, it's a new thing, boy can אוי כן, fuck me, fuck me, too spooky for me, כן, אוי כן, and it's waiting for me, here I am, fuck, אוקיי, סוללה נגמרה, אוקיי, זאת הסוללה האחרונה שלי, make it count, נכון כאן, בני של בני של בני של בני זונות, אוקיי, ג'י ג'י גדי צ'אן. אוקיי. עכשיו משהו יעשה לי ג'אנס כפה. זה. עכשיו יהיה קטע עם פטי פט פט. נכון, אוקיי. אז אני צריך להיות איתי ושקט. אוקיי. פה אני צריך להשתמש בסולה באופן רציף. לא יודע אם זה יספיק לי. איפה אתה? איפה אתה פטי פט פט? פט פט, איפה אתה? היינו. הנה מקום שאני צריך להגיע אליו. אתה עושה אמבטיה? פאק, לך תזדיין. אוקיי, תכלס נלחצתי. היי. אתה תעשה לי ג'אמפסקר אחר כך. לא, הוא פשוט יסגור את הדלת. פשוט ישתגר לכאן. או שיט. או שיט, מה? אוקיי, אוקיי, ג'יז, אתה לא זמן להרביץ לי. אוקיי, שלום? יש פה מישהו? אך, אתה נותן לי מכה וזה ממש כאב. אי, נו, זה לא כזה נורא. אולי אין לך עיניים. אבל אני אסתכל על הצד החיובי. לפחות אתה חי. כבר משהו. תעריר את זה! כבר אמורה להיות... דלת, בתוך הדלת הזאת. היי!
לי יש אקסבוקס 360. היי אופי גיימר, בואו שאני אוסיף אותך לסקייפ שלי, איש מוזר שאני לא מכיר. היי אופי רולר, היי אופי רולר. אה, פה יהיה החדר המוזר הזה עם המלא גופות. וכן אותן... גיא, תמות כבר! זה לא נחמד. שלח בסקייפ בפלאפון כאילו פוקס, אוקיי. זהו, אנחנו מתחילים את הקטע עם דוקטור טראג. אוקיי. עוד מעט כאילו. הוא קשר אותו כאן נראה לי. כן, אבל או אני מזהה כבר את הדלתות האלה. פאק מי. הלכת למקום עם האור. מספר אחד באוטלס, ללכת למקום עם האור. מה זה? אה, נכון. אוקיי, אני אעזור לו. אוקיי, רגע. אוקיי, עברתי את המשחק טיפה למעלה כי זה כל הזמן נכנס לי כל מיני חלונות. אבל אני לא רוצה שזה ייכנס לי כל מיני חלונות. אוקיי. עוד קצת. אני יכול לפתוח את זה? לא יהיה כאן אף אחד, כי כולם פה נחמדים תחת. הדלת הזאת נעולה? אני לא יודע. או פאק, ניסויים עם דוקטור טראגר. טו אלייב. אוקיי. אני כנראה אמות בחלק הזה, אני כבר אומר. אוקיי, זה החלק שכולם סונים אותי. דוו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 
מי אני שמר להם איך לעשות את העבודה שלהם? אוקיי. תגיד משהו. אוקיי. בואו מכאן. אוקיי. אוקיי. אבל הם יכולים פשוט לפתוח את הדלת. זה לא כזה קשה, אנחנו לא נועל אותם. כן, דוקטור, דוקטור וונקר. אוקיי. מה שאומרים לכאן? כל הספונסר הזה של מקרר גופות. עכשיו הם יבואו לי. איזה כיף. וול ריידר! וול ריידר! עכשיו, תהיה לי פה קפיצת פרקור. חייב להצליח. או, או! אוקיי, אני הזונה. I'm the slippery little horse. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי. עכשיו הוא יצרוך. I want my money! I want my money! I want my money! אוקיי, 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 לעלות. הנה, I want my money! אני רוצה את הכסף שלי! אני רוצה להחזיר כספי! הנה, דוקטור פראגר. אוקיי. לא, אני לא. אוקיי, נו, תפתח! אוי לא. פאק, דוקטור פראגר, אני שונא את הבן זונה הזה כל כך. למה בטחת בו? עדיף שיערגו איתך ככה. איה. זה איש זקן, אתה צוחק עליי. היי, אתה בולשיט פריסטס גאי, אינטה? או, פאק. איזה ויטנס או whatever, אתה must be. אוקיי. אקזוסט. אה, הוא יחתור לי את הצבעות, נכון, שמעתי מזה. בודי, you all two martini lunch? Have a little confab, blah blah. Okay, כמה צופים כבר יש ללייב הזה? 12! אמרתי לך שזה פוס. Okay. Okay, here we go, arms on one. יו, פופקסי, זה איש זקן! זה איש זקן! הוא כולה נתן לך שתי אגרופים בפנים. אפשר לחשוב, אפילו אני מתמודד עם זה, ואני חתיכת דושבג. אבל לקח לי את זה מעצמה, נכון. מצד אחד זה דבר טוב, כי אתם יודעים. אני לא אוכל להשתמש בה, ואז אני לא אתגרה להשתמש בה. מצד שני... אוקיי, צריך להשתמש כאן... או, הנה, אקזיט.
אוקיי. No, I love the mountain air up here at night. הנה, עכשיו כל הרצפה זזה, אני היחיד ששם לב לזה. Take a stroll. Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. הוא לא נחמד, אבל הוא כל כך רשע באותו הזמן. No, alright. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way. הוא כל כך נחמד. למה אתה כל כך רשע אליי? מה כבר עשיתי לך? אני בבית הזה כולה שעה. אני בלייב הזה כולה שעה. אוקיי, קומה הזאת. תשתחרר מזה for fuck's sake. זה לא כזה חזק, זה עושים מבעד. או הנה, פה זה יעצור. אני זוכר את זה בעל פה. אוקיי, אני כמעט בטוח שאני אמות כאן. הנה, חתכו לו את הלשון. You're putting that tone any use anyway. Oi. Truth be told, I was just tired of looking downstairs. Okay. רגע, אני אקח את המצלמה בחזרה, כי אני חתיכת מניאק טיפש. כן, זה חדר העינויים. בואו יחזור לי את האצבעות. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just give you a second to wash up. אה, נכון. למה זה מזכיר לי ממש צילום של דאש? אוקיי. Give us a chance to talk. שטוק, שטוק ניק, אוקיי? שטוק. סכן על התחת שלו, אי אפשר להתנגד לו. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. רגע, אני חייב לעצור אותך, דוקטור טרגר, אני פשוט חייב להעביר את הסקייפ למצב נן לא להפריע. אוקיי. Do not disturb, אוקיי. Man, but I sometimes worry he might just... Oh, shit. אוקיי, אתה מתכוון לנוסטי. אני פשוט תהרוג אותי. דרלס, הוא אומר אמת פה. פשוט זה משחק. $50 אם אתה לא מת אפילו פעם אחת, עדיף שתביא לי את הכסף כבר עכשיו. אוקיי, דוקטור טרגר, זין, אני לא מת. בגלל שגיים פור אבר נתן לי $50 אם אתה לא הורג אותי. אני אחלוק את הסכום איתך. טוב, לא באמת מן הסתם, אבל... כי אתה לא באמת קיים, אבל עדיין. אתה רוצה להשתין? או שיט. בלי, בלי. או שיט. לא, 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 אה, כוס עמק. אין לך פיפת בושה? למען השם. אוי, לא. הריאה שלי מבעבעת. הגרון שלי נאבק בדמעות שלי, והולי שיט, אני חייב להתרשם לחוק תיאור. חוק קריינות, מה זה לא יהיה. עדיף פשוט תישאר בכיסא הזה, זה הרבה יותר עדיף מזה שעומד להרוג אותך. עדיף שיעבו... פאק, לפתור לפחות הוא לא חתך לי את האצבע המשולשת, שאני ארוג אותו. אוי כן! אני משתחרר, מודר פאקר. אוקיי, עכשיו הוא יעקי. אוי, המקום הזה כל כך מגעיל. מה קשור? כאילו, סידרת עם כל מה שהיה עד עכשיו, ולא הקטע, ודווקא עכשיו אתה חייב להקי, תחו לך את האצבעות. טוב נו. Let it out. Let it out. אוקיי. עכשיו יש לי אחלה אסטרטגיה. שתוק. אוקיי. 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 עכשיו הוא יתחיל לומר nobody. Nobody! ואז הוא ייכנס. אוקיי. Too well. They couldn't control it. Nobody. And you can't control it. Nobody. Nobody. Boom. Nobody. I will find you. I will kill you. He's coming now. Trigger. Trigger. Okay. Okay. Fuck. מצד אחד הוא איש זקן, אז הוא לא אמור להיות מהיר. מצד שלי, אתם יודעים. גם אני לא הכי מהיר, לא. אין לי ריצה אולימפית, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אוקיי. מה שאנחנו עושים עכשיו? נשים את זה. אוקיי.
זה סיכון יותר מדי גדול. פאק מי. אם הוא ייכנס לכאן, אני נשבע לכם שאני... אוקיי. אוקיי, גוד. אוקיי, עכשיו הוא יעבור כאן. רגע שהוא יעבור כאן. נראה לי שהוא עבר ולא שמתי לב, אז זה יכול להיות שהוא יעבור כאילו מהצד השני. אוקיי, תעבור. אבל אני לא סובל את המוזיקה הזאת. פאק מי. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אם אני לא טועה יש פה דלת לחדר השני. זה שם, אוקיי. נראה לי שאני יכול להגיע לשם. לא בטוח. אולי לאט עם סבלנות. סבלנות זאת מילת המפתח. לפעמים זו גם המילה שתהרוג אותך. אוקיי. אני סובל את המוזיקה הזאת. אוקיי. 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 לאט, בעדינות. שיט, מטומטם! אתה איש מטומטם! אוקיי, עכשיו הוא יתחיל לצרוח שם. שיט. פאק, לא. תלך לחדלת. האיש מטומטם, תלך לחדלת. הוא בודק. אוקיי. תלך לחדלת. אל תחזור לכאן. אוקיי. סיימת לצרוח? אוקיי. Fuck. No. No. Fuck you, Benzona. רוץ, אוקיי, זה הולך טוב. אתה מות פה. Don't die here! אוקיי. זה טוב. אוקיי, הלב שלי תחת פועם. אוקיי. זה הלך הרבה יותר טוב ממצופה. אוקיי, עכשיו זה נראה לי הכי קל בכל הסצנה הזאת. אוקיי, עכשיו אני אסגור כאן. אוקיי. עכשיו זה מה שיקרה, אני לוקח מכאן את המפתח ואז הוא בא לי. אוקיי, אני יכול לעשות זה. שיט, אוקיי, תמות. אני הולך למעלית, בן זונה. אוקיי. מעלית. אני תכלס הצלחתי. אוקיי. עברתי את החלק הכי קשה. שיט. פה אני הורג אותו. אוקיי. אוי. פה אני תכלס. פאקינג פייט. עכשיו תגיע. איזה
מבאס. התבשיל ברח. הנה ניק. אוקיי, אני צריך קצת זמן להתאפס ולהדליק את הטלוויזיה כי זה פאקינג מלחיץ. אוקיי. אוקיי. אוקיי, בוא נבדוק כמה צפיות יש לך הזה. 10. ירד 2 אבל לא נורא, זה גם משהו. אוקיי, תודה למתקופה. אוקיי, דוקטור טרגר. אוקיי. זה טוב. אוקיי, אז Gaming for Life, אתה חייב $50. כאילו, אני יודע שעוד לא מתתי. וכאילו, יכול להיות שאני אמות. אבל אני אומר לך כבר עכשיו, אני לא אמות. זה בערך החלק הכי קשה במשחק. אוקיי. כאן לא יהיה שום דבר? נראה לי אבל יהיה סוללה פה. בבקשה נו, אני חייב... לא! רק פאקינג דוקיומנט! אף אחד לא באמת... זה לא מעניין את אף אחד. מתי תבינו? רק לכאלה שרוצים לדעת מה הסיפור. נכון, יש פה את זה. ויש פה עוד קטע עם השמן! לא, נו! רק שם חתכו לי את האצבעות! קטע עצוב. אוקיי. I had to burn it. אוקיי. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. אוקיי. Turned us into these things. אוקיי. Because nobody cares about a few forgotten lunatics. אז So let it burn. אני זוכר בערך מה אני צריך לעשות. Burn the whole farm dead. Yeah. אוקיי. לא מתי פעם אחת! אני גאה בעצמי. שתי אצבעות חסרות. למה אין פה סוללות? למה? אוקיי. פאק, נו עוד שנייה, אני מנת לסוללה. סוללה אחת, מה אני מבקש? זאת התקווה היחידה שלי. בבקשה. לא אכפת לי מהדוקיומנט! לאף אחד לא אכפת מהדוקיומנט! פאק מי. זהו, אין לי סוללות. אין לי פאקינג סוללות. מה אני עושה? גאס פרשור או משהו כזה. אוקיי, עכשיו יבוא לי כאן. אוקיי, לא טועה אמור להיות פה לוקר. אוקיי, נשמע כמו סרט פורנו, אני אקל איתכם. אוקיי. למה זה כל הזמן הופך לי למחובר? מה זה החרא הזה? אוקיי. קריסי, אתה יכול ללכת מכאן. שיט. פאק! לא! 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 בבקשה, אל תתחילי מההתחלה. אל תתחילי מההתחלה, אני מתחנן. אני מתחנן! קדימה. קדימה. זה מההתחלה? המשחק עדיין טוען? לא! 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 פאק איט. תודה שצפיתם בלייב. יואו יאב.